שלום לכולם חברים, כאן איתכם ינון מסגון, ברוכים הבאים ללימוד משחות תוכנים, אנחנו לא מספיק את שירותי הכשרה ולימוד בלבד, בניין בעלת רישיון. כמו שאתם רואים עכשיו אנחנו בצהריים יום חמישי. אז כיצד אנחנו סוחרים תוך יומי? אני ועוד הרבה סוחרים בעיקר סוחרים את פתיחת יום המסחר. כאשר בפתיחת יום המסחר, למשל אתמול, אנחנו מזהים מניה שהיא יורדת בסקנר, יכולים לראות בהרבה סרטונים בעבר, את הסקנר נמצא בהתחלה, נמצא ממש ליד חלון הפקודה, אני רואה שם איזה מניות נופלות, איזה מניות עולות. אתמול יום רביעי, עסקה אחת וסיימתי את היום, מניית ריביאן, פתחה בגב מאוד חזק כלפי מטה, משהו כמו 12%, משהו כזה. אתם רואים למעשה כל היום, היא רק ירדה. הרבה תלמידים נכנסו בה לשורט. אני כבר לקחתי את התיקון הקטן ואת הריברסל הראשון. בסדר, נתתי למניה טיפה לתקן, לעלות. ראיתי שהיא נתקעת באיזושהי התנגדות, עלתה, חזרה, ירדה. נתנה את הטריגר לשורט, למעשה חזרה וירדה. עוד פעם, גם כאן, אתם רואים שעד שעה שש כמעט, עד שעה שש, בדרך כלל מניה לא עושה מהלכים כאלה של שעה וחצי, אבל בדרך כלל זה מסתיים תוך חצי שעה, 40 דקות, שעה מקסימום, נגיד את זה ככה. פה אתם רואים שעד שעה שש המניה ירדה ולמעשה התדרדרה, ירדה בצורה מאוד מאוד חזקה. זה מה שהיה אתמול, עסקה מאוד פשוטה, רק צריך לזהות אותה ולהיכנס בזמן. יום שלישי, היה לנו מניה בשם טוויליו. כמו שאתם רואים, עברתי לגרף של טריידינג ויו. טוויליו ביום שלישי, רואים את הפתיחה? פתיחה מאוד מאוד יפה, פתיחה חזקה למעלה, ולאחר הפתיחה, מניה תקנה מעט, היא תקנה מעט, והנה לנו תבנית דגל מאוד קטלנית, יפה, פשוטה, מניה פרצה, נר אחד ירוק בולע את כל האדומים, למעשה עלתה, וגם יום שלישי הסתיים ברווח, במניית טוויליו. בנוסף, מניית Applied Materials, AMAT, גם כן יום שלישי, השלישי זה 28, הנה. רואים גאפ, תקנה, עוד פעם ריברסל גאפ, גאפ אנד גו, יצרה את התמיכה, חזרה לעליות, תמיכה פה על ממוצע 5, אתם רואים על הלבן, ורצה איתו מאוד חזק כלפי מעלה, צריך לחכות לתיקון, לראות את העצירה, ואז לקחת את הגל. היא גם למעשה, המניה הזאת היא גם פתחה מאוד חזק בסקנר, ראיתי אותה, אמנם היא לא הייתה מהגבוהות למעלה, היא הייתה ככה 4-5%, אבל Applied Materials סך הכל עבדה יחסית די טוב. ישנם סוחרים שרוצים להיכנס דווקא במעל הפריצה, כלומר רק ברגע שהמניה עוברת את הגבוה פה. ישנם סוחרים שלוקחים את הריברסל, אני אישית עובד עם הריברסל, ואם זה פורץ אז עוד יותר טוב. אז זה מה שהיה ביום שלישי וביום רביעי. יום שני, יום שני האמת שלא יצא לי לסחור, אז אני אקח אתכם משני לשישי שעבר. ביום שישי, BYND הייתה היחידה שקפצה ככה בסקנר, והיא עלתה משהו כמו איזה 20%, משהו כזה. בואו נלך ליום שישי. אתם רואים שכמעט כל העסקאות כאן למעשה אותו דבר, אני מחפש מומנטום של הפתיחה. הנה גם ביום שישי,
אפשר לראות ביום שישי גאפ חזק כלפי מעלה, מניה מייצרת תמיכה, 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 ויציאה קדימה, עבדה מאוד מאוד יפה. השמרניים אז רצו לחכות ל... אולי לאגרסיבי כבר נכנס כאן, אני כבר נכנסתי כבר כאן, השמרנים מחכים לפריצה של הדגלון הזה שיש כאן, ומי שהיה עוד יותר שמרני וקיבל עוד דגלון, אז נכנס לעוד דגלון, ללום, למעשה זה עבד מאוד יפה, ובחמישי שעבר היה את אינווידיה, כמובן שלאינווידיה היו דוחות מצוינים, נכון? היה למניה דוחות מצוינים, אפשר לראות גם בגרף היומי שלה, של אינווידיה, שהיא... הנה, גרף יומי. גם הגרף היומי היא סך הכל במגמה עולה. עכשיו היא נראה שהיא רוצה אולי לחזור לסגור את הגפו, שהיא פתחה. וזה היה ביום חמישי שעבר, היה את הגפ העצבני הזה בעקבות הדוח. גם פה, אם אני אעבור לגרף דקה, אתם תראו שלקח לה איזה 5-6 דקות ככה לרדת. עד, נראה לי זה היה 231, 232, משהו כזה, זה היה מספרים. לא, זה לא, זה לא היה 60. שכן. הנה, הנה זה. זה חזה 23, כן, חמישי שעבר. מתבלבל, כי פברואר זה 28 ימים ולא 30. יפה, אז הנה גם פה, ירדה, תקנה, אתם רואים, יצרה כאן תמיכה באזור ממוצע 5, הלבן, נעצרה בו ועשתה את הריברסל. אמנם לקח קצת זמן, גם פה השמרנים מחכים לפריצה, אולי לפריצה הזו, או לפריצה של הנר הראשון. ואז המניה רצה מאוד חזק כלפי מעלה, גם פה עבד מאוד מאוד יפה, אם ככה אתם רואים שצריך הכל היה שבוע יחסית די לא רע, יותר מסחר בריברסל גאפ או בגאפ אנד גו, היה גם כמה צעדות פעילים, אבל למעשה השבוע יחסית די טוב, ואתם רואים, זה היתרון שלנו על פני סווינגרים, שסווינגרים עכשיו למעשה השוק ירד, הרבה סווינגרים בלונג, והם ככה קצת מפסידים, לעומת זאת בדייטרד אנחנו, שהוא כמובן מעניין אותנו, אבל עסקאות הן די מהירות, הן די מתייחסות לאותו רגע, אם היה לחברה דוח טוב, השוק אפילו אם הוא גם קצת יורד, אז הדוח הוא נגיד כך, פחות ישפיע, אלא אם כן, השוק קורה. ולמעשה, יחסית שבוע נחמד, שבוע מצוין, כמובן גם שבוע הבא אני אעדכן אתכם, אז לא תמיד אני אעשה ככה עסקה בלייב, לפעמים אני אעשה גם שיעור לימודי כמו זה, שתלמדו, תראו איפה שכרתי, איפה קניתי, זה, גם זה מלמד. מסחר בלייב ואז אני מעלה אותו כהקלטה זה גם בסדר, אני גם יכול לעשות את זה, כלומר אני אעשה גם חלק כאלה וחלק כאלה, תלוי במצב. בכל מקרה מקווה מאוד שתצליחו השבוע חברים, שלכולם בהצלחה, לסחור בזהירות לפי הכללים, לפי הגפים, לראות הריברסלים, לבדוק שהמניה פורצת, שיש למניה מחזור טוב, נראות ירוקים חזקים, ושיהיה לכם המון המון בהצלחה, אשמח מאוד ללייק, תודה רבה על ההקשבה.